תראה מה קורה שם. המדהימה האלה אמורים להוציא את אנשי צוות השגרירות האמריקני וגם כמה בני מזל שיש להם ויזות מאפגניסטן, ותושבי העיר קאבול פשוט מנסים בכל דרך להיאחז במטוסים האלה. כאן אתה רואה אותם שועטים לכיוון שדה התעופה, למעלה התעופה. הטיסות המסחריות אגב הופסקו כבר אתמול. הם מנסים בכל דרך להגיע למטוס עם ירות, בין ירות, משום שהם יודעים מה מצפה להם. הטליבן כבר שלט באפגניסטן בסוף שנות ה-90, תחילת שנות 2000. זאת הייתה למעשה המדינה האסלאמית הראשונה. חלק מהאנשים גם נאחזו בכל מיני חלקים של המטוס, ובתיעוד שמגיע מהרשתות החברתיות אנחנו רואים גם אנשים שנופלים באוויר מן המטוסים. במצוקתם ניסו בכל דרך לעזוב את המדינה, להימלט ממנה. הם יודעים מה מצפה להם והם לא רוצים להיות בסרט הזה שוב. בסרט הזוועה צריך לומר. כן, הטליבן חוגגים ניצחון. ראיתי קודם שהם הספיקו להתיישב בכיסאות המפוארים של ארמון הנשיאות. כן, זה קרה כבר אתמול בערב, למרות שהיו מיני הסכמות ראשוניות עוד מימי ממשל טראמפ. אנשי הטליבן פרצו לתוך